איזה הוא מכובד המכבד את הבריות? גבר רוצה כבוד. אישה רוצה כבוד. לפעמים אנחנו דורשים כבוד. את תכבדי אותי. אי אפשר לבקש כבוד. תשכחו מזה. אין מצב בעולם שאתה יכול לבקש כבוד. כבוד בא לבד. אתם יודעים למי הוא בא? למי שמכבד. אתה רוצה שאשתך תכבד אותך? תכבד אותה. לא בפה. לא בתכשיטים. יש כאלה חרטטנים, קולים תכשיטים ובלב בזים לחס ושלום. או היא בזה לבעלה, היא מכינה לו אוכל והיא בזה לה. זה לא כבוד. כבוד שיוצא מתוך הלב שלך. הערכה אמיתית מהלב שלך לאשתך, היא תעריץ אותך. היא תעריץ את האדמה שאתה עומד עליה. היא תעריץ אותך. אני אומר לכם את זה ב-100%. תכבד אותה, היא תהיה עטרה לראשך. היא תהפוך אותך כתר לראשה. זה סוד ששלמה המלך גילה, כמה עם הפנים לפנים כך לב האדם לאדם. יש משהו בין הלבבות שלנו, שאף אחד בעולם לא יכול לדעת, אף אחד גם לא ישמע. אם אתה תרגיש שאני מעריך אותך, אני לא אגיד לך מילה, אתה תעריך אותי בחזרה. אם רק תרגיש את הערכה שיש לי אליך. אבל אם חס ושלום אתה בז בלבך, על הראש תתקבל. תתקבל על הראש. פשוט, נכון? פשוט אבל קשה. אתה רוצה לכבד את אשתך? לא מהשפה ולחוץ. אתה לא יכול לכבד משהו שאתה לא מעריך. אתה רוצה להעריך? תלמד להתבונן על כמה דברים טובים יש לה. אתה רוצה להעריך את בעלך? תלמדי להסתכל כמה דברים מקסימים יש לו. תעריכי אותו, אני חותם לך שהוא יעריץ את האדמה שאת עומדת עליה. הוא יעשה בשבילך הכל. יעשה בשבילך הכל. זה מאוד פשוט. רק להתבונן. חוזרים הביתה, אשתי יותר טובה ממני. בעלי יותר טוב ממני. מגביל בעלים עד מרום. טיפ אחרון, גם בכסף זה אותו דבר. אם אתה חושב שאתה יותר טוב מהחבר שלך, בואו לא מנסה להוכיח ההפך. אל תתבייש לומר שהחבר שלך יותר טוב ממך. זה מראה על חוסן נפשי. אין שום בושה להגיד, אתה יותר טוב ממני. שום בושה. זה בסדר גמור. כשתגיד את המשפט הזה, הוא יעריץ אותך. הוא פשוט יעריץ אותך.